אז אנחנו מתחילים דיון על חשיפה למסכים ובריאות הילדים. הדיון שלנו מתקיים במסגרת שולחן עגול. אנחנו קיימנו מספר דיונים מסוג זה. אנחנו דנים כאן והטכנולוגיה רצה כל הזמן קדימה. בסדר? אנחנו גם כאיגוד אנחנו חושבים מה עמדתנו לגבי הנושא של 5G. אנחנו צריכים להיות הרבה יותר אקטיביים ומעורבים. אנחנו צריכים לזכור שהטכנולוגיה באמת רצה קדימה, המרחב הציבורי הוא של כולנו, והיום המרחב הזה עומד להתאפס על ידי דור חמישי. אני מסכימה לחלוטין, שאלת השאלות היא דור חמש, ששם אנחנו מדברים על אינטרנט אוף תינקס, אנחנו מדברים על קרינה, בעצם בדיוק כמוך, שאני אומרת, עוד לא דיברנו על דור חמש. דור חמש הולך לשנות את התמונה, לשנות דרמטית את התמונה. יש לי תחושה כבר זמן מה, ובגלל זה אני ביקשתי מכם להתכנס ואני עוד פעם מודה לכם, שאנחנו נמצאים באיזה מצב חירום בריאותי חינוכי או חינוכי בריאותי בנושא הזה לקראת כניסה של דור חמש במיוחד. אז אנחנו מתחילים דיון על חשיפה למסכים ובריאות הילדים. הדיון שלנו מתקיים במסגרת שולחן עגול. אנחנו קיימנו מספר דיונים מסוג זה. פרופסור חגי לוין הוא יושב ראש איגוד רופאי בריאות הציבור וראש מסלול בריאות וסביבה בית הספר לבריאות הציבור של הדסה. תודה רבה גם על הדיון החשוב וגם על האפשרות להתחיל אותו, ובאמת אני רוצה להתחיל רחב, לבוא ולהציג כיצד הבעיה הזאת היא בעצם בעיה של נחלת הכלל, בעיה של בריאות הציבור ומשותפת לכולנו. אני מתחיל תמיד בכך שאין ניגודי עניינים פוטנציאליים, זה נראה מובן מאליו. מה לחשיפה למסכים וניגודי עניינים פוטנציאליים? ובכן, מסתבר שיש חברות שמרוויחות הרבה מאוד כסף מהקשב שלנו ושל הילדים שלנו. כן? צריך להבין, זה המהות של העניין. אותן חברות משתמשות בכלים שיש להם, שהן מבינות היטב איך לגרום לאנשים להתמכרות, להשאיר אותם כמה שיותר במסכים, כאשר אם אתה מקבל מוצר בחינם, אתה צריך להבין, זה אומר שאתה המוצר. שהזמן שלך זה הדיבידנד. כשאנחנו מנסים לעשות שינוי או רגולציה בתחום הזה, יש כוחות כלכליים מאוד רציניים שהם רוצים להמשיך למכור מה שהם רוצים לילדים שלנו, הם רוצים לפרסם לילדים שלנו, והם בעולם ובישראל יכולים לעצור תהליכים כאלה ולדאוג שהם יוכלו להמשיך, שיהיה להם גישה ישירה למוח של הילדים שלנו. אז צריך לזכור את זה ולקחת את זה בחשבון. ואנחנו עדיין צריכים לראות איך אנחנו מערבים את הציבור. ואם ניקח את נושא הקרינה, שהוא לא הנושא המרכזי שנדבר עליו היום, כן? אנחנו דנים כאן, והטכנולוגיה רצה כל הזמן קדימה. בסדר? אנחנו גם כאיגוד, אנחנו חושבים מה עמדתנו לגבי הנושא של 5G, שזה דבר מאוד גדול שהולך להיכנס, וההשפעה שלו תהיה אדירה. אם כל המוצרים שלנו יהיו מחוברים לרשת, אנחנו נהיה הרבה יותר מחוברים למסכים. הפרטיות שלנו תיפגע, כן? יהיה ניצול של המרחב הציבורי. יכול להיות שיש הרבה תועלות, אבל צריך גם לחשוב מה ההשפעה על בריאות הציבור. הדובר הבא, פרופסור נדב דודוביץ', חבר ועד באיגוד רופאי בריאות הציבור וראש בית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת בן גוריון. בבקשה. אנחנו צריכים להיות הרבה יותר אקטיביים ומעורבים. אנחנו צריכים לזכור שהטכנולוגיה באמת רצה קדימה. המרחב הציבורי הוא של כולנו, והיום המרחב הזה
עומד להתאפס על ידי דור חמישי או דברים, מי בעצם יבוא וירוויח מהדברים האלה? האם אפשר לראות שהרווח גם יחזור בסופו של דבר לחברה? וכל זה אפשר לעשות גם באמצעות תזכירי השפעה על הבריאות, שלצערי היום לא קיים בחקיקה במדינת ישראל, ואני חושב שזה לופ מאוד מאוד רציני בתוך המערכת. אנחנו ממשיכים, פרופסור סיגל סדצקי, ראש שירותי בריאות הציבור במשרד הבריאות, בבקשה. תודה רבה. קודם כל אני ממש מברכת על המפגש הזה, לי הוא חשוב כבר הרבה מאוד שנים. אני באמת עסקתי בעצם מאז 1999 במחקר בנושא הזה, אחר כך בקביעת מדיניות, והיום בתור ראש שירותי בריאות הציבור, ואני רוצה להציג בפניכם ממש בקצרה כמה נקודות. הנקודה הראשונה היא, אני רוצה לקחת אותנו להקשר הרחב, אנחנו מדברים גם על נושאים של קרינה, שאני לא אפרט פה היום, אבל קרינה מאוד מורכבת ומסובכת, שלא ברור לנו מי מאפיינים שלה מסוגל לגרום לנזק בגוף החי. אנחנו מדברים גם על הרבה מאוד השפעות, גידולי מוח ולוקמיה ומערכת השמע ועוד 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 השפעות בנושא של החשיפה לקרינה, אבל אנחנו כבר הגענו, ומכאן אני התחלתי בעצם את העיסוק שלי בנושא הזה, אבל מהר מאוד אנחנו הגענו באמת להבנה שהיום אנחנו מדברים על השפעות של השימוש בטכנולוגיה הזאת, על השמנה והתמכרויות ובעיות אורתופדיות והפרעות ראייה ושמיעה ושינה שהם על הגבול, יש להם גם השפעות של קרינה וגם השפעות שאינן קשורות בקרינה, תאונות דרכים, דיכאון, בדידות והפרעות קשב וריכוז. אני מסכימה לחלוטין, שאלת השאלות היא דור 5, ששם אנחנו מדברים על Internet of Things, אנחנו מדברים על קרינה, אנחנו עוברים תדר בקרינה, אנחנו עוברים עוצמות, שדרך אגב, אף אחד בעולם היום לא יודע להגיד מה תהיה רמת הקרינה כשאנחנו מדברים על דור 5, ואנחנו עוברים בצורת שימושים שהיא שונה לחלוטין. יש פה, אני קוראת לזה טכנולוגיה שמקדימה את הביולוגיה, אנחנו לא מסוגלים ואין לנו סיכוי בכלל במחקרים שלנו להגיע לקצב של הטכנולוגיה, וזהו, למעשה באמת אני מסיימת בשיקופי, הזו בעצם בדיוק כמוך שאני אומרת, עוד לא דיברנו על דור 5. דור 5 הולך לשנות את התמונה, לשנות דרמטית את התמונה. יש לי תחושה כבר זמן מה, ובגלל זה אני ביקשתי מכם להתכנס ואני עוד פעם מודה לכם, שאנחנו נמצאים באיזה מצב חירום בריאותי חינוכי או חינוכי בריאותי בנושא הזה, לקראת כניסה של דור 5 במיוחד, והצורך בשינוי תרבותי אני חושב שהוא מאוד מיוחד. אני מאוד שמחתי ששמענו היום המלצות מאוד ברורות. אני חושב שחובתנו להביא את זה לידיעת הציבור. אני מאוד מודה לכולכם, וערב טוב, עם פחות מסכים, ועם הרבה מנוחה. תודה.